בבוקר אנחנו משכימים. המדריכים שלנו יוקרים חיים משוגעים ומרימים את המורל. אם אתה לא משלנו, מה אתה שווה בכלל? או, אנחנו זמזמים שווים. הכי שווים. אז תורידו את הכובע. כי אנחנו על הגובה. אנחנו זמזמים שווים. לילה ירד על העיר. עוד יום במערכת עמד להסתיים. ואז קרה מה שתמיד קורה. המידע שמסר האלמוני היה קורץ ומגרה. שלחתי לחבר'ה שלי לרחרח. הריח היה מוכר. ריח של קומבינה. גם הקומבינטור הכי מתוחכם משאיר עקבות. במעבדה אימתו את החשד שלנו. אנחנו בתוכנית החיפוש אחרי זוהר חלה. אנחנו רוצים לברר מיהו זוהר חלה. שלחנו את כתבינו הכי טובים שלנו לשטח, שיבדקו ויבררו אם אנשים מכירים את הדבר הזה שקוראים לו זוהר חלה. טוב, איפה השירותים פה? מישהו יודע? איפה השירותים? אנחנו עדיין בצילום? מי? זוהר חלה. שאני וזוהר נולדנו ביחד באותו בית חולים ועשינו שם ממש בלגן. הפכנו את כל מחלקת תינוקות. no, si yo conocía a Zohar y sacábamos durando juntos. כן. זוכרת את זוהר חלה? בטח, עוד איך. אבל הוא חבל על הזמן, בן אדם שובב, אי אפשר לסמוך עליו, הולך, עושה בעיות, בקיצור. זוהר חלה? זה שמגלח בפרסקים? מי זה חלה? הוא בחור טוב, אני והוא היינו חברותא עוד בימים של הילדות. היינו לומדים הרבה תורה ביחד. חברותא היינו הולכים למקווה ביחד. תמסור לו די. זוהר, צ'פרק, סרסת פריסר, סרסת צ'פרק, גודל כמות מעט קצ'וגה. ניסינו למצוא את זוהר חלה, וזה מה שמצאנו. אכן, תמונות קשות. Hey now, you're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. יאללה, כל היום היינו תקילה. וחזרנו לאולפן. בואו בואו! אני צריך את הדף הזה. אנחנו עוברים לכתבה הבאה שלנו על בעיה נפשית עמוקה שקוראים לה זמזמיליה דיסטופוליה. And then I saw her face. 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 פרופסור, ספר לנו קצת על מחלת הזמזם. זמזמיליאל דיסאוטונומיה, מוטציה גנטית שמופיעה בעיקר בגיל ההתבגרות. מה עם התסמינים? היא יכולת להיות עצומה. תרופות כמו פרוזק וריטלין לא יעזרו. היפראקטיביות מתמשכת, בעיקר בשעות אחר הצהריים וכדומה, בעיקר שיש זמזמים באזור. מה עוד אפשר לומר על המחלה? המאובחן גורם לאנרגיות חיוביות באזור.
איזה תרופות ניתן בכל זאת להביא לאנשים שסובלים מהמוטציה הזאת כדי לעזור להם להתמודד? לאחרונה במחקרים מצאנו כי תרופות הרגעת פילים יכולה לעזור קצת. תופעות לוואי, כאמור, תרופות של פילים. יעל, תתני לו עוד 50 cc מהר! תודה רבה, פרופסור. היו שלום. ובכן, אנחנו נעבור לקטע מאוד נדיר. צילומים קשים, צילומים נדירים מחייו הפרטיים של מם. צילומים של התסמינים של הבעיה, זמזמיליה, דיסטונומיה. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to woman, you cute, I don't need no makeup. Original cute body, you want me fat, but woman, you cute, I don't need no makeup. Original cute body, you want me fat, but woman, physically fit, physically fit, physically, woman, physically fit, physically fit, physically, woman, you nice, sweet, fantastic. Bitch up on the ocean, not a bit Titanic. Woman, you nice, sweet, fine, energetic. Bitch up on the ocean, not a bit Titanic. Woman, you nice, sweet, fantastic. Bitch up on the ocean, not a bit Titanic. Woman, you nice, sweet, fine, energetic. Bitch up on the ocean, not a bit Titanic. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. And you're cute, I don't need no makeup. Original cute.